אחים ואחיות יקרים, יש משפט אחד עתיק ופשוט. האמת תמיד יוצאת לאור. אפשר לעכב אותה, אפשר לחסוד אותה, אפשר להעמיד פנים, אבל בסוף היא תתגלה. ואנחנו חיים היום בתקופה לא פשוטה, תקופה של בלבול, חוסר אמון, כאב ואכזבה. הרבה אנשים מרגישים שמי שאמור לייצג ערכים של צדק, יושרה ואמת, התרחק מהעם, מהאדם הפשוט. העם מרגיש, העם רואה, העם מקשיב, הוא לא טיפש. וכשאין הקשבה, כשאין שקיפות, כשאין ענווה, האמון נסדק. וכשהאמון נסדק, משהו הרבה יותר עמוק נפגע. הלב של החברה נפגע. אבל חברים יקרים, הנאום הזה לא נועד להשפיל, לא להכפיש, לא לפלג. הוא נועד להעיר עם עין, להזכיר, לקרוא להתעוררות מכל הצדדים. כי בלי אמת אין צדק, ובלי צדק אין שלום. ובלי הקשבה ללב של העם, אין עתיד בריא למדינה. כל אדם, בכל תפקיד, בכל מעמד, צריך לעצור ולשאול, האם אני באמת משרת את הציבור? האם אני קשוב לסבל של העם, לזעקה של העם? האם שכחתי למה יצאתי לדרך? אבל גם אנחנו האזרחים צריכים לשאול, איך אנחנו מגיבים? האם אנחנו הופכים לשונאים חס ושלום, או להיות מתקנים? האם אנחנו בוחרים באלימות או באור? ההיסטוריה מלמדת, עמים לא נפלו בגלל אויבים מבחוץ, אלא בגלל פירוד וריקבון מבפנים. ולכן זה לא רק קריאה למנהיגים, אלא לכולנו, לחזור לאמת, לחזור ליושרה, לחזור ללב, להפוך לכוח שמרפא, לא הורס, לכוח שמתקן ולא מנקר, לכוח שמאיר ולא מחשיך. כי אם האמת מתגלה, השאלה היא לא מי אשם, אלא מי מוכן לקחת אחריות. ויהי רצון שנקום מהמשבר הזה מחוזקים יותר, מאוחדים יותר וצודקים יותר. שיהיה לנו כל טוב, ברכה והצלחה לכולנו, ונהיה ימים טובים יותר.